אנחנו שני אחים שפתחנו את העסק ב-1983. עירית, על שם הבת שלי, שהיא הנכדה הבכורה, שהייתה הילדה הראשונה במשפחה. אנחנו בין המפעלים הראשונים, בין ארבעה המפעלים הראשונים שהגענו לאזור תעשייה, באזור תעשייה הישן, שהיה של החברה הכלכלית. וברוך השם, מאז התפתחנו ועברנו לאזור החדש ובנינו את המפעל הזה. היום עירית מעסיקה כ-30 עובדים ומפתחת מוצרים לכל השוק בהייטק ולגני ילדים. אנחנו פרוסים ממטולה עד אילת, כ-800 חנויות, מייצרים משחקי חשיבה, מדבקות לכל גני ילדים. משתדלים להעסיק גם אנשים עם מוגבלויות, כ-60 מוגבלים שהם אורזים את המוצרים האלה, וכל זה בשביל להביא פרנסה לאנשים שבארץ ולא להביא יבוא מסין או מקומות אחרים. זה דוגמה, למשל, מדבקה שייצור בארץ, וזה נקרא מדבקת קסם. זה מדבקה שהילד מצייר עליה, והוא לא מתייאש ויוצא לו יצירה מאוד מאוד יפה על ידי קשקושים, כמו שילד מקשקש. ממש, ילד על כל ה... כמו ילד קטן שאוהב לקשקש. זה דוגמה של מדבקה שאם את תריחי אותה היא עם ריח. המדבקה מריחה בטעם לימון, בטעם זה שהילד רואה תמונה של ארטיק במדבקה בגן ילדים, אז הוא גם ירגיש ויחוש את הריח. כל היום יושבים חושבים על משחקי קופסה, משחקי חשיבה, רעיונות שהגננת תשתמש בהם לפיתוח הילדים, משחקים דידקטיים לילדים. זה מה שאנחנו עושים כל היום פה, משחקים כמו ילדים, מרגישים כמו ילדים, בגלל זה אנחנו מצליחים להיכנס לראש שלהם. מדפיסים בשיטה שנקראת דפוס משי, שמדפיסה כמעט על כל דבר, אם זה פח, עץ, זכוכית. למעשה זו המכונה שהתחלנו איתה את העסק, וזה מה שנקרא דפוס משי. הדפוס משי זה רשת שיש בו חורים שדרכו עובר הצבע. לכן כל מה שתשים כאן, תוכל על ידי לחיצה, מריחה, להעביר את הצבע, זה יתפוס. בזה התחלנו. ועבדנו כ-15 שנה רק עם שתי המכונות האלה, רק ב-10 שנים האחרונות התחלנו להתפתח למכונות יותר משוכללות ויותר גדולות. זה מחלקת הגרפיקה שלנו, שבו עובדים 3 בנות. זה למעשה מדבקות שאנחנו מייצרים למפעלים מסביב, כל גודל, כל שטנץ שאתם רואים פה. הייחודיות של המפעל הזה, שיש קודם כל אנשים מאוד איכותיים שכל הזמן חושבים ומפתחים רעיונות חדשים וחושבים מה הגננת או הילד הקטן צריך. ואנחנו מפתחים פה דברים שאין באף מקום. חצי שנה עבדנו על הנושא שהדבק הזה לא יקלף את הקיר, וגם שיהיה ניתן להסרה, והוא יהיה דבק רב פעמי, שאם מישהו ידביק את זה עקום, אז יוכל להוציא ולהדביק את זה מחדש. אני יכול להגיד שהמקום הזה, החדר הזה, הוא חלום שכל ילד, כל אימא, כל סבתא, כל אחד. גם כמבוגרים אנחנו עדיין מתלהבים ממדבקות, מדברים שהילד מתלהב או בעצמנו אנחנו מתלהבים. הרבה מהמוצרים שאנחנו עושים פה זה לפתח קורדינציה של ילד, איך להחזיק מגיל קטן דברים מאוד עדינים.
אז תודה רבה לאבנר שהרח אותנו במפעל המקסים שלו, החזיר אותנו לילדות. אני יצאתי מפה עם מלא מלא ציוד. בואו לפה. תודה רבה. בהצלחה, תודה לכם.